היי ילדים, היום נלמד איך שומרים תמונה מגוגל תמונות במחשב שלנו לצורך ביצוע מטלות. אז אני נכנסת לגוגל, ובתוך גוגל אני ניגשת לתמונות. בתוך תמונות אני ארשום את שם הדמות שלי או כל נושא אחר שאני רוצה. וברגע שנכנסתי אני מחפשת את התמונה שרלוונטית לי, אני לוחצת על התמונה. כשיש לי סימן של יד אני לוחצת קליק ימני, Save Image As עם המחשב באנגלית או שמור תמונה בשם עם המחשב בעברית, לוחצת. אצלי המחשב שואל איפה אני רוצה לשמור. אז אני אומרת לו תשמור לי בתיקיית תמונות, Pictures. אני יוצרת תיקייה חדשה כדי שיהיה לי מסודר, ואני אקרא לה בשם הדמות שלי. אפשר גם על שולחן העבודה לשמור. ופותחת את התיקייה. אני צריכה לראות פה בשורת הכתובת שאני בתוך תמונות, בתוך התיקייה שלי. ואני נותנת לתמונה, אני יכולה לתת לה פה שם אחר, או להשאיר את השם שהמחשב נתן לה. ואני לוחצת סייב. שימו לב שהשם של התמונה, הסוג של הקובץ, צריך להיות או JPEG או PNG. אני לוחצת סייב או שמור. ואני הולכת לעוד תמונה, שוב קליק ימני, שמור תמונה בשם. ושוב זה כבר פותח לי את התיקייה ואני לוחצת שמור. אם אני רוצה, אמרנו לשנות את השם, אז אני אלחץ פה ואני אכתוב חברי המעבורת נגיד. ולוחצת שמירה. וככה בעצם אני יוצרת לי תיקייה של כל התמונות. אם המחשב שלכם באופן אוטומטי שומר באיזשהו מקום, אז זה יוריד לכם את זה כאן לשורה למטה. אז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט ללחוץ כאן, ולהגיד לו תראה לי את זה בתיקייה, show in folder, כדי לבדוק באיזה תיקייה זה שמר. וכאן אתם יכולים לראות את התיקייה שבה הוא שמר. בדרך כלל במחשבים מסוימים זה שומר בתיקיית הורדות שנקראת גם download. אז מה שאפשר לעשות זה פשוט או להשאיר את זה שם. אני אוהבת להעביר, אז אני לוחצת קליק ימני, העתקה, ופותחת בתוך תיקיית תמונות, הולכת אליה ופותחת לי את התיקייה, ואז אני באה לכאן ולוחצת קליק ימני, הדבקה. ואז זה ידביק לי את התמונה פה. וככה נוצרת לי בעצם תיקייה עם כל התמונות.